בוקר טוב לצופים, ותודה שהצטרפתם אלינו לעוד תוכנית משדרים עסקים בערוץ אסקימו, תוכנית שאמורה להקנות לכם ידע וכלים מעשיים בתחום העסקי. לצידי, דרור כהן, מנכ"ל חברת היועצים, המרכז הישראלי לשיווק, ואיתנו היום בפאנל אורי גור, שהוא סמנכ"ל השיווק של חברת פמינה, ללבשה קטנה. בוקר טוב, ולאור קל אלירז, שהוא מעצב פנים ומעצב חללי מסחר מהתחום הקמעונאי. בוקר טוב. וסטיבן וולפסון, שהוא המנכ"ל והבעלים של המכון הישראלי לזכיינות. שלום. וכמובן, לבנת קיזנר, שהיא מנהלת המכללה העסקית של לשכות המסחר תל אביב. אני רוצה לפתוח בשאלה ככה לכל הפאנל הזה. אנחנו, הנושא של התוכנית היום זה עולם הקמעונאות. כולכם עולם הקמעונאי, ואני רוצה לשאול, מהו בעצם סוד ההצלחה בעולם הקמעונאי? הרי יש המון אנשים שרוצים לפתוח עסקים בעולם הקמעונאי. מהו סוד ההצלחה? יש פתגם באנגלית שמסביר את זה הכי יפה, ובעת הזה אני גם מנצל על כל טעות שאולי יהיה, כי שומעים לפי המבטא שאני, ששאלו להיות טעויות. אבל באנגלית אומרים, retail is detail. והסוד הוא בדיוק זה. כלומר, מסתכלים על זה כפאזל רחב של הרבה מאוד אלמנטים מאוד קטנים. וריטייל הוא בדיוק זה, כי מונעות זה החוויה, או לדאוג שלחוויית הלקוח, הוא יהיה כמה שיותר מושלם. אם אנחנו מסתכלים על איך הקמעונאות השתנו ב-20 השנים האחרונים, עם אותם רשתות, אם אנחנו זוכרים איך הם היו אז ואיך הם היו, איך הם היום, יש הבדלים מאוד משמעותיים, והכל בכל מה שקשור לדיטייל הקטנים, הדברים המאוד קטנים האלה של המוסיקה, המיזוג, הטמפרטורה של המקום, השירות, ההדרכות בשירות, הריחות, דיטייל, דיטייל, דיטייל. אני רוצה להוסיף למה שאתה אמרת, אני לא אכנס רגע למקום הטכני, אבל אני חושב שכל בעל עסק שרוצה לפתוח כל עסק שהוא צריך לחשוב על הייחודיות שלו. ובעצם הייחודיות שלו, לפני שאני נכנס לכל האינטריור דיזיין והדברים האלה, זה להבין מה הערך המוסף שהוא מביא לשטח, כי זה מה שהוא ימכור בסופו של דבר. זה לדעתי בראש ובראשונה, לפני שנכנסים לכל ההשלכות הכלכליות, מה שאמרת. אורי? אני גם מאוד מסכים גם עם ה-retail is detail, עוד יותר מסכים שצריך לבחור את הייחודיות ומה בעצם אתה מביא, כי השווקים היום מאוד תחרותיים, מאוד קשה לחשוב לטווח הארוך איך אתה בונה את העסק שלך, אז ייחודיות זה באמת אחד הדברים החשובים. אני עוד אגיד אולי עוד איזה שלב לפני באבולוציה, זה להבין האם אתה רווחי, האם יש לך סיכוי בכלל להרוויח כסף, כי תמיד זה נראה מאוד מאוד יפה, מאוד זוהר, להגשים את החלום, מישהו רוצה לפתוח חנות בגדים, או מאפייה, או לא משנה מה, ובסוף, בשורה התחתונה, מאוד קשה לעשות את זה בלי מימון נכון, ולהגיע לסכום שבכלל אתה יכול לחיות איתו במהלך החודש. דרור, באמת, מהניסיון שלך בעולם הקמעונאי כיועץ שמלווה לא מעט עסקים בתחום, איך אתה רואה באמת את סודות ההצלחה? אני בעולם הקמעונאי רואה חנויות ורשתות שנראות מדהים. מוצבות, עם ניהול המרחב הקמעונאי, עם מסחור חזותי, כל מה שאמרתם. אבל לפעמים הנפילה היא דווקא ביכולת המחירה. אנשים מגיעים לחנות, יש להם חוויית קנייה, החנות נראית כמו מוזיאון. אבל אין מי שיגיש להם את המוצר, או יגיד להם, בואו תקנו. אוקיי, וגם נושא של כל יכולות המחירה הוא חשוב מאוד. אני חושב שאפילו כל רשת או כל חנות צריכה לתת לזה המון משמעות. טקטיקות מחירה, שיטות מחירה, איך הופכים את הלקוח המתעניין ללקוח קונה. לא רק כניסה ויציאה מהחנות, אלא ממש אקט מחירתי שהוא חלק בלתי נפרד מההצלחה. באמת, ככה מתחבר למה שאתה אומר, אני רוצה לפנות שאלה אל האור, שאומרת, איך באמת משפרים את חוויית הקנייה של הלקוח? על מנת לשפר את החוויה הזו, לדעתי צריך להבין מה הלקוח בעצם רוצה. ולהסתכל על המקום הזה, שאם למשל אני נכנס לחנות אופנה, המוצר עצמו מדהים, מוזר ככל שזה יישמע, אבל זה לאו דווקא הבגד.
כי אמנם הבגד צריך לחסות אותי, אבל סך הכל אני רוצה לראות טוב בבגד הזה. זאת אומרת, הבגד הוא תופעת הלוואי. המוצר האמיתי זה איך אני אראה איתו. ולדעתי, ברגע שאני משווק את המוצר הסופי על ידי ריחות, על ידי פוסטרים, על ידי אימג'ים כאלה ואחרים, אפילו טכנולוגיה, אני בעצם אגרום למוצר להימחר יותר. וזה אגב מתחבר למה שדברנו מקודם, שכמה פעמים, כל כך הרבה משקיעים היום בתחום האופנה, בעיצוב של המוצר. נכון. לא, סך הכל ג'ינס זה ערימת בדים שמחוברת אחד לשני, אבל סך הכל עושים אותה בוורייזיות כאלה ואחרות, כדי לגרום לו להימחר יותר טוב מהמתחרה. אז לדעתי, קודם כל, להסתכל על המהות של המוצר, לבדל אותו ולהקצין אותו, וככה לגרום לחוויה באמת להיות טובה יותר בהמשך. אני רוצה לשאול שאלה את סטיבן. אנחנו, בדיוק אמר אורי, שאנשים חולמים את החלום לפתוח עסק. ופה בישראל, כמו שכל אחד שיוצא לשוק העבודה כבר רוצה להיות מנהל, אותו דבר גם בעולם הקמעונאות. כל מי שפותח חנות כבר חושב, אחרי חצי שנה איך אני הופך להיות רשת. זה נביא זקנים, אני אמכור להם. רציתי לשמוע, מה אתה אומר לתופעה הזאת שעוד לא פתחנו עסק כבר אנחנו מחפשים זקנים ורוצים להיות חלק מרשת? תראה, הסיבה הראשונה, העיקרי, שבן אדם פותח את הסניף הראשון שלו, זה לעשות כסף, להרוויח כסף. עכשיו, יש פה קצת בלבול, זה שהרבה פעמים חושבים שהשיטת זכיינות הוא זה שיביא לו יותר כסף בצורה מהר יותר, בלי לעבוד קשה יותר. כלומר, הוא מוצא את זה כאולי פתרון להתעשר בלי לעבוד קשה. עכשיו, אם אנחנו מסתכלים על הסיבה האמיתי או האורגינלי של בעצם מה הזכיינות עלול לעשות, הוא לא לגייס הון, הוא לא לבוא ולהתעשר ממנו, הוא לא זה שהוא לא, הוא לא שיטה לבוא ולקחת מאנשים אחרים על פי, אתה לא מוכר פה פטנט, אתה מוכר פה שיטת עבודה. ואם אנשים רוצים או חסר להם הון, לכו לבנק, לכו לאיזשהו מקומות שיתנו הלוואות. לגייס הון דרך זכיינים לפני שהוכחת. עכשיו, אם אנחנו מסתכלים על אלה שכן הצליחו, סביר להניח שהם לא יצאו לדרך אחרי חצי שנה. והרבה, לפעמים, כמה שנים טובים עד שלא הגיעו ל... מספר סניפים של עצמם לפני שידעו היטב טוב מאוד מה בעצם מה נדרש מהם להצליח בזה. השיטה של זכיינות הוא עלול לעזור למישהו שחושב והוכיח כבר שיש לו משהו ביד טוב להתפתח יותר מהר, אבל לא לשכוח שעסק בפני עצמו, הזכיינות בפני עצמו הוא גם עסק שגם דורש הון, קפיטל, להגיע לנקודת איזון כמו כל עסק אחר. מישהו שרוצה להתפתח עסק צריך לדעת שהוא יכול להרוויח יותר כסף מלפתוח סניף שנייה או שלישי, כי להגיע לאותו נקודה של הרווחים שהוא עלול ליהנות ממנו, ייקח לו 10 סניפים של זכיינים. והרבה פעמים הם פחות מבינים את המשמעות של מה מטרת זכיינות, לגייס הון או להתפתח יותר מהר. אוקיי, אז שאלה הבאה שלי לאורי. כן. את בשעה תחתונה. אחלה נושא. מנהלים, כן. אחלה נושא לנשים בעיקר, ואתם, רוב החברה בעצם היא גברית לגמרי. איך אתם בוחרים? זאת אומרת, איך זה עובד? קודם כל, אנחנו חברה משפחתית. סבא שלי הקים את העסק לפני 55 שנה. הדור השני, היום הם הבעלים. הם לקחו צעד אחורה בבחינת הניהול, שהיום אני ובן דוד שלי. אבל חוץ ממני ובן דוד שלי היום בהנהלה, החברה היא מאוד מאוד נשית. כלומר, אחד מהקווים שאנחנו משתדלים לשמור עליהם זה... זה מוצר נשי, מוצר שהוא רק נשי, כלומר אין פה קצת גברים שקונים, אולי בשוליים, אז אנחנו משתדלים שהחברה תהיה מורכבת בעיקר מנשים, אם זה בצוות המעצבות, מכירה כמובן, גם המנהלי מכירות שלנו הם נשים, במשרדים, אולי חוץ מבמחסן וגם שם אולי שווה לעשות
בדיקה, אבל זה מאוד חשוב. אני חושב שאנחנו נעזרים בזה. כלומר, לי קשה נורא למכור מוצר שאני לא לובש. אז מאוד חשוב לשלב נשים בחברה, וזה תורם לנו המון. לא, בעל עסק, פותח חנות, והוא רוצה ליצור איזו נוכחות עיצובית כלשהי, אם זה בחלון ראווה, או על הרצפה, רצפת המחירות. מה עליו לעשות כדי ליצור את הנוכחות הספציפית הזאת? לדעתי האישית, הוא צריך להשתמש בדברים שלא כולם משתמשים. אם אנחנו מסתכלים היום על רשתות מובילות, אנחנו רואים שכולם די דומות מבחינת העיצוב חלון ראווה, ופה אני שוב פעם חוזר למקום הזה שפתחנו איתו, של החוויה, שכשאני בתור לקוח הולך לרכוש מוצר, אני רוצה שיחזרו אחריי. אני לא רוצה שידחפו לי, אני לא רוצה שימכרו לי, אני רוצה שיחזרו אחריי, שידברו אליי בשפה שאני אוהב לשמוע. אז לא לעשות את אותו הדבר, ולעשות את הדברים שונה, אבל בצורה שתיגע בבן אדם. אני אתן לך למשל דוגמה, ביפן, שזו מדינה טכנולוגית, מה שהם עשו, הם השתמשו באיזו אפליקציה שכל מי שעובר ליד קניון מסוים, קיבל מיד SMS שאומר בחנות כזאת וכזאת, 20 דקות נותר למבצע. אנשים, אתה יודע, התבלבלו, עברו ליד הקניון, לא הבינו מאיפה זה בא להם, נכנסו לקניון, ואז הוא נכנס לקניון, הוא מקבל countdown, עוד 18 דקות המבצע נגמר. כשראיתי את הסרטון על המחקר הזה, פשוט רואים אנשים רצים בדרגנויים לכיוון אותו מקום. שזה מדהים. זה סך הכל, הפתרון הזה נמצא בכף היד שלנו. יש לנו גם אפליקציות כאלה בקניונים בישראל, אגב, קוראים רשתות, לא תמיד משתמשים בהם. זהו, לא משתמשים בהם בצורה הנכונה. לשלוח SMS מזל טוב, תודה. אבל פה אפשר לעשות עם זה משהו מעבר לכך. עכשיו, מבחינת חלון ראווה, אפשר למשל, משהו שאני עשיתי בעבר, הוצאתי את הבובות מחלון הראווה, שעשיתי איזה פרומושן גדול לקולבו, הוצאתי את הבובות מחלון הראווה, ושמתי דוגמנים ודוגמניות אמיתיים. ואז יש מוזיקה, זה הברענן אגב, יש מוזיקה, אנשים שומעים את המוזיקה מתוך החנות, ברחוב, רואים פתאום אנשים רוקדים בחלון ראווה. קודם כל זה מיוחד, דבר שני אם זה מיוחד, מה הולך פה, אני אכנס לראות מה קורה פה. תקנה, לא תקנה, עשיתי את שלי, מהמקום של הבאז הזה. אבל סך הכל השתמשתי באותו אקווריום של חלון ראווה, אבל הכנסתי איזה מהות אחרת לבפנים. אז הרעיון הוא פשוט לחשוב מחוץ לקופסה. יפה, לא מצוין. אז השאלה הבאה היא לסטיבן, מה באמת, איך פותרים נכון רשת זכיינית? איך עושים את זה נכון? אני חושב שהדבר הראשון, זה לא לחשוב על איך אני כמישהו שרוצה להפוך להיות מזכה של הרשת, מה לי לעשות. זה קודם כל לחשוב מה הזכיין הפוטנציאלי שאני ארצה למכור לו, מה הוא צריך. והרבה פעמים, או אלה שכן מצליחים, לוקחים את הצרכים של הזכיין מאוד ברצינות. בעליון הדברים. קודם כל, בלי שהזכיין או הקבוצת זכיינים שלו יצליחו, אז הוא בוודאי לא יצליח. אז הדבר הראשון זה לשים את עצמו בנעליים של הזכיין או פוטנציאלים, או אפילו לדמיין את עצמו כזכיין של עצמו, קודם כל. אז עכשיו, אז אם כבר שואלים מה אלה האלמנטים האלה, מה הארבע דברים שבעצם זכיין מחפש שהוא שוקל או מחפש לאיזה זיכיון להיכנס. ויש לו ארבע שאלות שהוא בעצם, וזה לא משנה אם זה זיכיון או לא, זה רלוונטי לכל קניית עסק שהוא לא מתחיל מסקרץ' של עצמו. וארבע שאלות האלה, קודם כל כמה זה עולה, אם זה ניתן להשיג, אם זה בכלל רלוונטי לו, אם זה עסק של 5 מיליון שקל או 0.5 מיליון שקל, מה קודם כל הסדר גודל שמה שאני צריך, קודם כל. הדבר השני זה שמתי אני עלול לקבל את ההחזר השקעה? שאלה שכל אחד שנכנס לעסק צריך לשאול. המספר, השאלה השלישי, האם אני יכול למשוך משכורת תוך כדי התקופה שיקח לי להחזיר את ההשקעה? והרביעי, אם יהיה לי הזדמנות, במקרה שהכל הולך לי טוב, לצאת באקזיט, למכור את העסק לזכיין
אחר, אלטרנטיבה. אני נמאס לי, או עשיתי את שלי, או לא יודע מה, רוצה לצאת מזה, האם אני יכול לצאת הצידה ולהרוויח גם מההפתקה הזאת. אז אלה את ארבעת השאלות שמזכה צריך לענות לכל זכיין פוטנציאלי שהוא שוקל למכור לו. זה המוצר. ובסופו עניין הזכיין הוא שעכשיו הופך להיות הלקוח שלו. ופה גם מזכים מתבלבלים. כלומר, בסופו עניין מאוד קל להתבלבל בין זכיין כמנהל סניף שלך, או מישהו שבעצם השקיע את כל את מה שיש לו לעסק ורעיון שלך. ויש פה אחריות רציני מאוד. אני לא רוצה להיכנס לסטטיסטיקות של כמה זכיינים, כמה אנשים נפלו ואיבדו את כל היקר וכל מה שהיה להם בגלל, אני רוצה להיזהר פה, אני לא רוצה להגיד בגלל מזכים שניצלו אותם לרע, אבל מזכים שלא לקחו את הכל בחשבון מכתחילה. ואם שואלת מה להם לעשות, קודם כל להבין את העקרונות האלה. על פי הדברים האלה, להתחיל לבנות מערכת וקיט, טול קיט, ארגז כלים, שעלול לעזור לזכיין שלא להצליח. האם זה איך להדריך נכון את העובדים שלו? זה היבט, יש פה כמה היבטים. אז קודם כל, היבט ההדרכה. איך הוא? מה הוא? עד כמה הוא נכון? עד כמה הוא מורכב? עד כמה יש לו חינוך גם עסקי, כלומר ללמוד על המוצר עצמו ולמכור אותו זה דבר אחד, אבל מה עם התזרים מזומנים של העסק שלו? מה עם לנהל, מה עם להבין מה זה הדוח רווח והפסד שלו? וכל החינוך הזאת, האם מזכה לוקח בחשבון ללמד את הזכיינים שלהם את הדברים האלה, שהזכיין בסוף העניין, שהמשרד הראשי אולי נמצא בתל אביב, אבל אותו זכיין שנמצא בקריית שמונה או בשבע יכול לשרוד לבד שמה ולדעת מה כן לעשות בזמן שהמזכה לא שם לידו. אז קודם כל לחשוב על מה הקיט ומה הזכיין צריך, ומשם יבוא תשובות על מה כן לתת לו. ההצלחה של הזכיין הוא בעצם ההצלחה של הרשת. ומה צופי מינה? כן. יש אמירה כזאת שדור ראשון הוא המקים, הדור השני הוא מחזק, והדור השלישי הוא ההורס, זה שנותן נוקאוט לעסק. כן. אני מכיר אתכם מבחינה עסקית כבר הרבה זמן. כן. ואתם הדור השלישי. נכון. ואני רואה חברה מצליחה. זאת אומרת, אנחנו בדרך למטה. להפוך הוא. לפי הנתונים, אתם חברה מצליחה, עולה, גודלת, משתפרת. מה הסוד? קודם כל, אם יש איזה עין טובה לשים פה על המילים הטובות שאמרת, אז... תראה, כן, קודם כל, ברמה הסטטיסטית זה נכון מה שאתה אומר, יש המון מחקרים שתומכים בזה, אני חושב שזה לאו דווקא קשור לאיזה דור, אני חושב זה קשור לשלושה דברים, אחד זה מה התלכיד המשפחתי, כלומר, איך היחסים בין המשפחה, שזה... אולי דבר מספר אחד. שניים, זה מה הכישורים של האנשים שנכנסים לעסק. לפעמים נכנסים אנשים שהם מוכשרים לעסק, ולפעמים נכנסים אנשים מלית ברירה. וזה יכול נורא להשפיע על מאזן הכוחות. ושלוש, זה האם אתה מבין איך העסק התנהל עד עכשיו, ויודע לא לשנות אותו בצורה דרסטית. הרבה אנשים נכנסים, ואני רוצה שהוא יהיה ככה, והחלום שלי הוא כזה. וצריך להבין שאתה נכנס, שאתה לא, זה לא משהו שלך. לא, עכשיו, זה לא רעיון שלך, ועכשיו תעשה מה שאתה רוצה. אתה צריך להבין לאן אתה נכנס, אתה יכול לאט, לאט, לאט לשנות, בצורה הדרגתית. הדור הראשון אצלנו פתח את הייצור, היה פה מפעל. הדור השני, אולי גולת הכותרת שלו זה שהוא העביר את כל הייצור לחול, כשבארץ, לצערנו, כמעט בלתי אפשר לייצר טקסטיל. ואני חושב שאנחנו אולי, יש המון דברים שאתה יכול להתייחס להם, אבל אולי הדבר המרכזי שעברנו, קידמנו גם פתיחת רשת חנויות עצמאית, ולא רק מכירה סיטונאית B2B, שהיינו מוכרים בכל מיני נקודות מכירה בארץ. היום אנחנו כבר פותחים עוד מעט את החנות העשירית, שפתחנו בשלוש שנים האחרונות, לצד הפעילות הסיטונאית שלנו.
אז אני לא חושב שאנחנו נהרוס את, את מה שבנו, ואני מקווה שגם נשאיר קרקע טובה לדורות הבאים. שוברים את הסטטיסטיקה. משתדלים. השאלה הבאה ללאור, דיברנו על הצד הטכנולוגי, ככה הצפת את הנושא של האפליקציה. יש עוד היבטים טכנולוגיים שבאמת בעולם הקימונאי שאפשר לעזור ברמה השיווקית, בנוכחות, בעיצוב? אני חושב שמי שלא עושה בזה שימוש מפסיד, דבר ראשון. ואם אני אקח דוגמה את תאי המדידה, ששם נמצא הבן אדם במערומיו, פיזית, הכי חשוף, כל הקליפות ירדו ממנו. לדעתי, ברגע ששמים מראה קטנה, הרי אסור לשים מראה בתא המדידה על מנת שלא נראה איך אנחנו לבושים ואז נוריד את הבגדים ונצא החוצה ריקים. אז ברגע ששמים מראה רק לפנים, והמראה הזו היא מצלמת, וליצור איזו אפליקציה שברגע שהיא מצלמת את הפנים, אז כבר זה יוצר איזה מועדון לקוחות, והמידע נשאב לתוך ה-CRM של החברה, כבר אפשר להתחיל לדבר ללקוח בעודו בתא המדידה. אל תצא, אני אביא לך חגורה, אני אביא לך משהו. הטכנולוגיה זה משהו שצריך לרתום אותו אלינו, כי שוב, הוא נמצא בכיס שלנו. אגב, מחקרים אומרים שזה אחד הדברים הכי חשובים שיש לנו בחיים אחרי המשפחה. אותו פלאפון. אז כן, זה אחד הדברים הכי, לצערנו, אבל זה אחד הדברים הכי חשובים שלנו. אנשים בלי טלפון מרגישים שזהו, אין להם לדבר, אין להם מי לדבר כבר. אז ברגע שאנחנו עושים את האפליקציות האלה בתאי המדידה, בחנות עצמה, או למשל, ניקח לדוגמה, חנות לאופנה לנערות, ובכוונה אני לוקח את הסיגמנט הזה של הנערות, ועושים את אותו פן צילומי בקדמת החנות. הרי יצרתי פקק בקדמת החנות, מן הסתם ירצו להבין על מה מדובר פה, ימשיכו להצטופף, יעשו פקק בקניון, יבואו להבין על מה מדובר, ויצרתי בעצם את ההד התקשורתי שאני רוצה לחנות עצמה, ואני באותו גל בעצם סחפתי גם את ה-CRM שלי. אז חשוב לחשוב על כל מיני רעיונות טכנולוגיים כאלה ואחרים, גם בחלון ראווה עצמו, שלמשל אם אני אשים מצלמה במעגל סגור, שאני משלב את הקהל בחלון עצמו. אז כן, יש לי בובות, יש לי מאחוריו במקום פוסטר את הרחוב עצמו, והנה אני רואה את עצמי. ולשלב את עצמי עם איזה רקע של הוואי או ברודווי או מה שזה לא יהיה. כי הסוד נמצא בחשיבה השונה, זה הכל. זה טיפ טוב, אבל לא לפמינה, כי שם הוא לא יכול לצלם. לפמינה זה כבר בעייתי משהו. אף על פי שזה כן יכול להביא קהל למתחם של החנות. כן, אבל לא שאנחנו מדברים עליו. לא הקהל הפוטנציאלי. כן, זה לא זה. אוקיי. אני רוצה לחזור לעולם הזקנות. הרי כשמישהו מוכר זקנות, בעצם הוא מוכר את המותג שלו. כל המטרה של הזקנות זה לקחת מותג קיים, ואיתו לרוץ קדימה בעולם העסקי. מה הם בעצם הקשיים והאתגרים שיש למישהו שרוצה להיות רשת? בארץ יש, הייתי אומר, שלוש אתגרים עיקריים, ופה אנחנו תמיד צריכים גם להסתכל על שני הצדדים של המטבע, המזכה והזכיין. ולמזכה, דווקא פה, לא רע. אלה שמצליחים למזכה, הרבה פעמים טוב להם. למי שפחות טוב, זה הזכיינים היום. אם יש שלוש אלמנטים ואתגרים שיש בארץ כרגע, אם אני עושה השוואה מול שווקים שהזכיינות מאוד מפותחות, כמו ארצות הברית, קנדה, אוסטרליה, אז מה שחסר פה זה שלוש דברים עיקריים, שקודם כל אין רגולציה, אין רגולציה, אין הגנה לזכיין. החוק, אין חוק זכיינות בארץ. עכשיו, אם אנחנו מסתכלים על כמה זכיינים יש, כמה סניפים פתוחים במסגרת של זכויות של זכיין, יש פה המון, ואין גוף שיכול בעצם להגן. החוק מסתכל על, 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 על אם יש איזשהו סכסוכים או דברים כאלה, אז מתייחסים לחוק העסקי ככלל. לעסקי כן, עצמו. כן. הדבר השנייה זה שאין באמת מערכת חינוך, או עד לא מזמן לא היו, אפשר להגיד שבשיתוף פעולה עם הלשכת למסחר והמכללת העסקים שלהם התחלנו להשיק קורסים למזכים, להבין יותר היטב על איך לעבוד או איך זה יכול להיות אחרת, אפשר להגיד, okay? שיש פה, לא שהכל רע, אבל יש פה הרבה מה לשפר. והדבר השלישי זה שאין פה גוף שמחבר את כולם, אין פה איגוד זכיינים. כמעט בכל מדינה איפה שיש מספר זכיינים
יש מדינות באירופה שיש פחות זכיינות שיש בארץ, ויש להם איגודים. גופים ש, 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 שכולם משלמים איזשהו סכום קטן כל חודש, אבל יש פה איזשהו כתובת למישהו שיכול להגן ולעזור בכל מה שקשור לבוררות, או אם זה עניין של גישור. הכתובת לבוא ולעזור ולשאול, ואולי האם יש פה תשובות למה שקורה אצלי. זאת אומרת, אז אם יש פה אתגרים, עוד פעם, כרגע למזקים לא רע, אבל הסטטיסטיקה על המספר הזכיינים שלהם רע, או רע להם, או אלה שנפלו יותר מדי, ואם היית שואל אותי מה באמת האתגרים פה ומה הבעיות פה, האי סדר בכל התחום הזאת, זה הבעיה העיקרי, וצריכים לעשות בזה סדר. מתי אני מתחיל ללמוד את זה? האמת היא שאנחנו באמת מריצים שני מסלולים, מסלול אחד גם לזכיינים וגם למזקים. זה קורסים בליווי אקדמי של סטיבן, חסר פה ידע, והמטרה היא באמת להנחיל את הידע הלאה ולגרום גם לזכיינים וגם למזקים להצליח בעולם העסקי. אולי גם לעשות חיבורים ביניהם. בהחלט, אפשר גם. על הנושא של חיבורים בין מזקים וזכיינים, תראה, גוף ש... יש כמה גופים בארץ שמשווקים את עצמם כגופים של זכיינות, והם עושים, כולם עושים עבודה בסדר. אני הייתי רוצה בגוף שלי, מכון ישראלי לזכיינות, למנוע מלהיות סוג של ברוקר או לחבר. אני, כי ברגע שיש פה איזשהו עניין שאני מחבר, אז האם כן, אז אני מחבר בתנאי שאלף כל שאין פה, אין פה ברוקריג' או סכומים כאלה, ובשיא הרצינות אני אומר את זה, ובית כל זה שכל מישהו שאני אחבר, אני יודע ששני הצדדים, שהמזכה לפחות יודע, מבין היטב על מה הוא עושה. אני לא הייתי רוצה לחבר לכל אחד זכיין שאני לא בטוח שהאג'נדה האמיתי של המזכה זה לראות את ההצלחה של הזכיין שלו. אז אורי, השאלה האחרונה אליך, לכם אין זכיינים. נכון. ואתם נגד זה ואתם פתחתם סניפים, אז ככה ישתף אותנו, מה מנע מכם באמת להרחיב ככה לרשת זכיינית? אני לא נגד זה באופן כללי, כן. אני חושב שקודם כל, סטיבן מסביר בצורה מאוד מאוד נכונה, מדויקת וברורה, באמת מה הבעיות בתחום הזכיינות ואיך אפשר להתגבר עליהם, ואני חושב שטוב שיש מישהו שעושה את העבודה הזאת, כי זה באמת תחום מאוד טריקי. לטעמי, זה כדי להיות, לפתוח רשת זכיינות, בוא נגיד כחברה שרוצה לזכות, אתה צריך, כלומר האינטרס הראשון שלך הוא צמיחה יותר מהירה. כלומר, זה מה שאני רואה אולי כדבר המרכזי. אתה צודק שמימון זה לא פקטור, אצל הרבה אנשים זה פקטור, כי הם מעדיפים לקחת מימון חוץ בנקאי, ונורא קל לעשות את זה על ידי זכיינות. אז זה הדבר הראשון. אני חושב שהתפתחות מהירה מדי, אתה צריך מאוד מאוד להיזהר. יש המון חברות ויש סיפורים עכשיו ספורט ורטיימר למשל, שהתפתחו מאוד מאוד מהר עם 30 סניפים בשנתיים, ועכשיו נקלעו לבעיות, ואני מכיר לא מעט חברות כאלה. צריך מאוד לבדוק האם אתה, מבחינת המערך שלך, גם סטיבן התייחס לזה, יודע לתמוך בזה מאחור, אם יש לך את הכמות אנשים המתאימה, אם את הכלים לתת לזה, וגם אם אתה לא כמנהל העסק, אם עכשיו כל מה שאתה מתעסק בו זה רק לפתוח חנויות חדשות, אז אתה מזניח דברים אחרים בעסק, ואז הדברים יכולים לברוח לך מהידיים. אז זה אולי הדבר הראשון שהסיבה שאנחנו, טוב לנו בקצב צמיחה שלנו. אני חושב שזה גם צריך לבדוק אם זה מתאים לאופי שלך כבן אדם. אתה נכנס פה, כמו שסטיבן אמר, זה לא מנהל סניף שלך, זה שותף שלך. אני לא רוצה שותפים אחרים, כלומר, אמיתי, לא רוצה להנפיק בבורסה ולא רוצה זכיינים ורוצה להיות ממונף כמה שפחות. אופי, כלומר, זה דרך ניהולית מסוימת שאתה צריך לבחור אם זה מתאים לך או לא. ובסופו של דבר, אתה גם מתחלק עם מישהו ברווחים.
כאילו. אז לא תמיד, לא תמיד זה שווה את זה. אולי אפשר ככה לסכם את התוכנית עם איזה טיפ כלשהו, שאם פותחים כבר עסק בעולם הקמעונאי, חייבים להשתמש באנשי מקצוע. גם לנראות, גם אם רוצים לעשות זקנות לאחר מכן, וכמובן, לראות שיש התכנות עסקית להרוויח ולהצליח. לחלוטין. מה יש לנו שבוע הבא? זהו, אז קודם כל, תודה רבה שהגעתם. האמת היא, אני מאוד החכמתי היום, והיה מאוד מעניין. בשבוע הבא אנחנו הולכים לשדר תוכנית שנוגעת בעולם הסחר הבינלאומי. אני מקווה מאוד שתחברו אלינו שוב שבוע הבא, ונוכל ליהנות ביחד בתוכנית אירוח נוספת. אז תודה רבה לכולם. תודה. ותודה באמת שהזמנתם אותנו. בטח.